המגמות היום שאנחנו רואים, שאם בהתחלה הסתכלנו על CRM שמותקן בתוך ארגון ו-CRM שמשולב ואינטגרטיבי, למעשה היום אנחנו רואים את המגמה מאוד חזקה בענן, מגמה שבעצם מאפשרת להרבה ארגונים, גם קטנים שאין להם הרבה כסף, להיכנס לתחום של הענן. בנוסף, מה שאנחנו רואים שאם בעבר הייתה מערכת אחת אינטגרטיבית, היום יש לנו בועות שונות של מודולים, מה שנקרא, של מערכות CRM, אם זה ליסנר, אם זה מרקטינג, אם זה סרוויס, אם זה שירות, מה שנקרא, וכולי, כזה שמאפשר לכל לקוח לבחור מה שהוא רוצה ולבנות את זה איך שהוא רוצה. CRM זה אפליקציות הראשונות שהיו בענן, זה כמו שהאירוטיקה המציאה את האינטרנט, כלומר, זה היה דרייבר להיכנס לענן, כי CRM למעשה, בניגוד ל-ERP, שמאוד קשה להעביר את כל הנתוני התפעול ולשלוט על המכונות, CRM, האנשים כן, הארגונים כן מוכנים להוציא את הלידים, להוציא את ההזדמנויות שלהם לענן, וזה אפשר להרבה ארגונים לעבוד בענן כאפליקציה ראשונה ב-CRM. יש שני תחומים חדשים בכל התחום הזה של השירות והמחירה והאינטראקציה עם הלקוח. המושג הראשון זה חוויית לקוח. חוויית לקוח, החידוש בו, זה בעצם שכשאתה עושה אינטראקציה עם הלקוח, אתה רוצה שבכל אינטראקציה יהיה פאן, יהיה כיף. הלקוח הרגיש שזה משהו מתפוצץ אצלו וכיף לו, והוא רוצה עוד פעם לחוות אותו, גם באינטראקציות הכי משעממות, בטיפול אצל הרופא שיניים, או בעמידה בתור בקופת חולים. זה הדבר הראשון. הדבר השני שמאוד מאוד חדש, זה שאנחנו מגדירים מושג חדש שנקרא מסע הלקוח. כשאנחנו מסתכלים על האינטראקציה עם הלקוח, אנחנו מסתכלים מזווית הראייה של הלקוח. והמסע של הלקוח, כשהוא מגיע אלינו, מתחיל הרבה הרבה לפני שהוא מגיע אלינו. הוא מתחיל בזה שהוא נכנס לאוטו בבוקר, הוא ממשיך בזה שהוא מחפש חנייה במקום שאליו הוא מגיע כאשר הוא מבצע אצלנו את האינטראקציה, או כאשר הוא מרים לנו טלפון, איך הוא מוצא את מספר הטלפון, ואנחנו בעצם מנסים להבין מהו כל המסע של הלקוח, ולשבץ בתוך כל התהליך הזה של המסע חוויית לקוח פאנית כיפית, שמייצרת לו רצון לחזור עוד. כי אם הוא ירצה לחזור עוד, הוא ישתמש יותר בשירותים שלנו, יעשה לנו יותר כסף ויותר ביזנס. CRM היום למעשה משנה את הפנים שלו. היום אנחנו קוראים לזה למעשה Customer Engagement. המשמעות של Engagement זו זוגיות אמיתית עם הלקוחות. איך אנחנו מגיעים לאינטימיות, לזוגיות, לחתונה. אנחנו מדברים על לקוחות, אבל הרבה יותר מלקוחות. כי אנחנו מדברים על השותפים שלנו, על הספקים שלנו, על המפיצים שלנו, ואפילו על המתחרים שלנו. אנחנו בעולם משתנה, שצריכים להגיע לכולם, לגעת בכל אחד ברמה האישית. אפשר אפילו לקרוא לזה סגמנטציה של אחד. ברגע שאנחנו יודעים לדבר אל האחד, אנחנו פוגעים בול במטרה, ולא משנה מה התהליך שלנו, אם זה שיווק, מכירות, סושיאל. אנחנו חייבים מארג שלם של כלים כדי להצליח במטרות שלנו. העידן החדש של Customer Experience אומר שהתפקידים של שיווק ומכירות מתחילים להשתלב אחד בתוך השני. זה מהפכה מאוד משמעותית, והיום נדרשת טכנולוגיה ופלטפורמה מובילה שיכולה לעזור לארגונים לשלב בין Sales ומרקטינג ובכלל ב-Customer Experience. אנחנו באורקל פיתחנו פלטפורמה על הענן שמביאה את CRM כחלק מפלטפורמה של Customer Experience. אז הפלטפורמה של Customer Experience מכילה גם את השיווק, גם את הסושיאל וגם את ה-CRM. זה לא CRM סטנדרטי, זה Customer Experience. הלקוחות מקבלים את זה אפילו בברכה גדולה, כי גם אצלם המהפכה מתרחשת. אצל הלקוחות שלנו, חלק גדול מהאתגר הוא איך להגדיל את הפייפליין, איך להגדיל את המחירות. זה לא סתם לשלוח עוד אנשי מחירות לשטח. צריך לייצר הרבה יותר פייפליין, ובשביל זה צריך פלטפורמה רחבה ומודרנית של Customer Experience. אנחנו מגיעים עם תפיסה של יכולת לעשות מערכות היברידיות, כלומר, שילוב של פלטפורמת ענן עם פלטפורמות שקיימות בארגון, כי צריך למנף את הנכסים שיש לארגון. מחפשים היום יכולת כוללת לנהל מרמת התשתיות עד רמת האפליקציות, כולל מובייל, כולל סושיאל. אנחנו מחפשים יכולת להתחבר למערכות ארגוניות אחרות. אנחנו מחפשים עולמות של B2B, של עסקים, שיודעות לקחת את הטכנולוגיה של עולמות של B2C ולמנף אותם גם לארגון. OneLink היא שותף בכיר של Salesforce, גם בצד הטכנולוגי, גם בצד של ה-CRM. אנחנו נותנים מגוון של יכולות ללקוחות שלנו, ללקוחות של ההטמעה של ה-CRM, מהניתוח העסקי עד שלב ההטמעה, וכמובן גם אנחנו עובדים עם חברות תוכנה, שאנחנו מאגרים אותם לענן של Salesforce, כדי שהם יוכלו להפיץ את הפתרון שלהם, כן, את האפליקציות שלהם בצורה יותר קלה.